יש לנו פה אינפלציה מטורפת. תדבר עם מי שאתה רוצה ברחוב, תגיד לו איך אתה מרגיש עם המחירים, עם העלויות סביבך, עם זה. כולם יגידו, המחירים בשמיים, יותר קשה לי עכשיו, אני לא סוגר את החוש. אבל תשאל את הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ואת בנק ישראל, הם יגידו לך, יש לנו אינפלציה נמוכה. איך זה יכול להיות? הם בסוף בודקים את מדד המחירים לצרכן, באופן מדעי. איפה השקר? מה שקורה עכשיו זה פשוט האנרציה. זאת אומרת, קבעו איך בודקים את זה כדי להתאים את זה. לפני 40 שנה, 50 שנה, אף אחד לא בא ואומר, רגע, אולי כל השיטה הזו היא לא נכונה. האנרציה של הפקידות מאפשרת לאינפלציה להישאר נמוכה, ואז זה יוצר את השקר הזה, והשקר הזה מאפשר לממשלה לא להתמודד עם האמת. הרבה אנשים התעוררו אחרי 7 לאוקטובר עם רצון לשנות, רצון לתקן, ובכלל תחושה של שליחות מאוד גדולה, ויש איתנו היום מישהו שחזר מפנסיה מאוד נוחה, לעשייה ציבורית מאוד מעצבנת, אם אפשר לומר. שלום מיכה אבני. שלום תמיר. איך היה לחזור מזמן איכות עם הנכדים, חוגי יוגה, וסתם פשוט ליהנות מהחיים? כן. לכבות את הטלפון אפילו, ולעשייה ציבורית? כן, אז אחרי הפנסיה, הזמן איכות עם הילדים, והיוגה והספרים, נכדים עוד אין, אבל אני בונה על זה שיהיו בהמשך. 7 לאוקטובר מצא אותי בבית, באמת עם המשפחה, בתקופה מאוד מאוד רגועה בחיים. ואיך שהתחיל, אמרתי לאשתי, ריטה, אני חייב לעשות משהו, אני לא מסוגל לשבת בבית ולא להיות חלק מזה. ואחרי כמה ימים מצאתי את עצמי במטה להסברה הלאומית של משרד ראש הממשלה. זאת אומרת, הם הקימו בזמן המלחמה, מה שאמור לקרות על פי חוק, חמ"ל כזה עם נציג של כל זרוע ממשלתי, כל משרד ממשלתי, כל זרוע ביטחוני, ואמורים בתיאוריה לתכלל את ההסברה הלאומית גם פנימה וגם חוצה. אהבתי את המילה בתיאוריה. כן, בתיאוריה, ועכשיו הצד המשפטי שזה קורה, הם אומרים על פי חוק להקים את הדבר הזה, ואז כל המשרדי ממשלה וכל דובר צה"ל, כולם אמורים לציית למה שהם אומרים, עזוב שזה לא עובד, קיבלתי כיסא שורה ראשונה, חודש וחצי בתחילת המלחמה, להתנהלות של כל המערכת ביחד. משהו רשמי? אז אני הובלתי המיזם שותף עם משרד התפוצות, וזה בעצם הופעתי בהתנדבות, ואמרתי, הובלתי את זה בהתנדבות, הופעתי בהתנדבות, אמרתי, אתם, כל הפקידים האלה יושבים סביב שולחן, ומנסים לנהל משהו שאתם עוד לא ערוכים, אז אני בא מהצד האזרחי, אולי נוכל לתרום משהו, לעזור במשהו, כמו שאנשים הופיעו למילואים, לסתום חורים בכל מיני אוגדות שהיו חסרים אנשים, וזה, אז גם פה עשיתי אותו דבר. עכשיו, אחרי חודש וחצי חשכו עיניי. בעצם, אני לאורך כל הקריירה שלי יצא לי לעבוד מול שרים, מול משרדי ממשלה, בריבוי משרדים, וגם מול פקידים בכל הדרך, ותמיד ידעתי שהדבר לא יעיל, לא מתפקד, יש בו הרבה אתגרים, ומה שראיתי בחדר הזה, והבנתי זה הדבר הבא, שהמערכת הפוליטית-בירוקרטית שלנו, נקרא לזה המשולבת, שהיא לא מתפקדת, נקודה. מה זה לא מתפקד? כולנו יודעים שהפוליטיקה שלנו לא עובדת נכון, ואנשים רק צועקים כל היום ולא עושים, אבל מה שיש לך זה שכל האנשים, כל הדור של המנהיגים הפקידותיים, הביטחוניים והפוליטיים, הוא איבד את הצפון, זאת אומרת, הוא לא מבין מה הוא נמצא שם, הוא לא מבין שמשימתו זה להגן על העם היהודי ולהבטיח את קיומנו פה לנצח. הוא לא מבין את זה, הם באים לעבודה. כל האנשים האלה באים לעבודה, מה זה אומר? הם באו לכסח את הדשא, כל אחד יש לו הגדרת תפקיד, בתוך בירוקרטיה גדולה, כולל מנכ"לים של משרדים וזה, יש לו הגדרת תפקיד, הוא לא מסוגל לחשוב מחוץ לקופסה הקטנה שנתנו לו, הוא לא מסוגל לקבל החלטות מחוץ לקופסה הקטנה שנתנו לו, וזה גם מזמן לא מעניין אותו. ואז אתה מגיע למצב שבשבת הראשונה של המלחמה, כאילו שבוע, אתה יושב בחדר עם אנשים שמטרתם זה לנהל את האירוע התקשורתי של המדינה, פנימה והחוצה, בזמן שאנחנו עמוק בתוך מלחמה, ואני מגיע, והחדר ריק. ואני שואל איפה החדר ריק, אומרים, מה, עובדים 9-5, לא עובדים שבתות, וזה באמצע מלחמה, לא, אפילו אף אחד מהאנשים לא חושב לעצמו, אני מגזים, מתוך 40 אולי שם 5 אנשים, כן? אבל אף אחד לא חושב לעצמו, אנחנו בזמן מלחמה, אנחנו אמונים על משהו קיומי למדינה, אז אולי אנחנו נבוא ונהיה שם, לא חושבים אישית, לא חושבים מערכתית, אף אחד מהם לא מתעסק, סתם דוגמה
קטנה מהאירוע, שאתה מזהה משהו שיש חוסר זרימת מידע בין משרדים, ואני אומר, בוא, אנחנו צריכים מיד לדאוג לזה, אומרים, טוב, אולי נקים לזה ועדה. באמצע מלחמה, זה התשובה שאתה מקבל מאנשים. עכשיו, זה התרבות, זה כי האנשים לא רואים את הצפון, הם לא מבינים מה הם עושים שם בכלל, והם לא נמצאים שם מטעמי שליחות, כבר כולם התחילו ככה, כאילו בן אדם הגיע לשירות הציבורי, אני מכיר הרבה אנשים טובים, שהגיעו לשירות הציבורי ביום הראשון, אם זה בפקידות, אם זה בצבא, אם זה בפוליטיקה, ביום הראשון הם באו בשליחות. ביום השני אמרו להם, תשמע, תירגע, יש פה כללים, והכללים, אנחנו לא משנים דברים, ואנחנו לא ממציאים דברים, ואם זה לא באחריותך, אל תחשוב על זה, אל תדבר על זה. עכשיו, אז אני רואה, אין לנו מערכת ניהולית, ומה קורה מסביבנו? מה קורה פה מסביבנו? אנחנו נמצאים במצב שהאסלאם, מגמה רב שנתית, הולך ומתפשט בעולם, ואנחנו תקועים באמצע, וזה מאוד מאוד לא נוח לנו, וזה מאיים על קיומנו. תקרא, זה איראן, חמאס, תקרא, זה מה שאתה רוצה, זה... האחים המוסלמים. מה? האחים המוסלמים. כן, לא, אני אומר, האסלאם, תרצה להיות פוליטיקלי קורקט, תקרא זה האסלאם הפוליטי, או האסלאם הרדיקלי, או זה, אבל האסלאם הולך ומתפשט בעולם, ואנחנו תקועים באמצע של הדבר הזה, זה קיומי, ואנחנו צריכים להתמודד עם זה. האנטישמיות משתוללת ברמות שאנשים פה עוצמים עיניים בכל מקום, אין לך קהילות שלא מרביצים לילדים, שלא מפוצצים חלונות, זה פשוט יצא מכל שליטה, וזה לא, זה כבר מזמן לא רק שאנחנו עושים ג'נוסייד או אינתיפאדה, זה הרבה יותר רחב מזה, האנטישמיות הזה, והוא בכל מקום. וזה בא אלינו, ושמסתכלים, מגמה שלישית, זה אמריקה כאימפריה היא דועכת. אם מסתכלים על ההיסטוריה, אימפריות עולות ויורדות, כל ההיסטוריה של העולם הוא ככה, ואימפריה אמריקאית בהתחלת ירידה. למה זה חשוב? כי בסערה הזו של האסלאם ושל האנטישמיות, אז אמריקה עד כה היא המגנה שלנו. זאת אומרת, יש את אלוהים שמגן עלינו, יש שאנחנו מגינים לעצמנו, אבל בסופו של דבר, אמריקה נותנת לנו חסות שנים רבות מאז קום המדינה, והדבר הזה מתחיל לרדת. אז אנחנו נמצאים בהתקפה של שלושת הדברים האלה, אולי תוסיף על זה גם את השינויים הטכנולוגיים וה-AI, אבל עולם משתנה דרמטית ואגרסיבית בצורה שמאיים על קיומנו, ומבפנים, מה אנחנו מוצאים? אנחנו ב-30 שנה של כרסום ערכי, גם יהודי וגם דמוקרטי במדינה. אנחנו במתח הכי גדול בין יהודים שהיה בהיסטוריה של המדינה. אז תמיד היהודים לא הסתדרו והתווכחו, ויש בזה הרבה דברים בריאים, אבל מה שראינו ערב המלחמה היה בשיא. ואז אתה אומר, רגע, וזה הגיל, אין לנו מערכת ניהול שיכול לנווט את הדבר הזה. אם היית אומר, וואלה, באמצע זה יש לנו מערכת ניהול מושלמת, זאת אומרת, פוליטיקה שמבינה מה היא עושה, מאמינה במה שהיא עושה ומלוכדת, ופקידות שמבינה את זה ומלוכדת, והיית אומר, אנחנו עושים את הכי טוב שאפשר. העם עושה את שלו, המנהיגים עושים את שלהם, ונתמודד עם האתגרים האלה. אבל כשאתה נמצא בסערה הזו, שכל הבפנים רקוב, אז אנחנו בבעיה קיומית של ממש. יש איזושהי מדינה שיותר מתקרבת לאידיאל הזה שאתה מדבר עליו, שיש לה פוליטיקה שיותר משקפת את העם, שיותר יודעת לנהל את זה? אנחנו חד משמעי בשינוי עולמי, זאת אומרת, התקופה של הדמוקרטיה הייתה לו תקופה מאוד טובה, ואני חושב שאנחנו בשינויים של סדרי עולם, איך העולם מתנהל. זאת אומרת, בסופו של דבר, מדינות היסטורית, תמיד היחס ביניהם הוא על בסיס כוח. כן, יכולים לספר מה שרוצים, מה שקובע ברמה של בין מדינות זה כוח, והדמוקרטיה נתנה למדינות מסוימות להתנהל בצורה מאוד חזקה וכוחנית ולהתפתח לאורך תקופה. זה מתחיל להשתנות ולהתפורר, ויש הרבה לחצים בעולם, ואנחנו חווים אותם פה. אז אין לך מודל של דמוקרטיה שהיא מושלמת, יש לך אולי מודלים של, נקרא לזה, benevolent dictatorship, שיש לך הדיקטטורים שהם קצת נאורים ורוצים בטובת העם שלהם בקצת, שפועלים בצורה יותר... סינגפור, אמירויות. כן, המקומות האלה. עכשיו, אני לא מציע להיות כאלה, אני אומר שאתה מסתכל על מה עובד היום, זה קצת יותר עובד, אבל כל זה לא השאלה. השאלה הוא, אנחנו אמונים על העם היהודי. אנחנו צריכים לדאוג להמשך קיומה של העם היהודי, של מדינת ישראל. זה האחריות שלנו, שכל אחד מאיתנו כיהודים, ואם זה לא עובד, אנחנו צריכים למצוא דרך לתקן את זה, שזה יעבוד. אנחנו צריכים למצוא דרך
להתנהל בצורה אופטימלית אל מול כל האיומים שעומדים מולנו. ושאלת על המעבר, אז בעצם הייתה לי רגע, אחרי זה חודש וחצי שם, שאמרתי, זה לא עובד, אנחנו באיומים האלה צריכים לשנות את זה. ויצאתי למין מסע של להיות, אוקיי, מה עושים? איך עושים את זה בצורה הכי יעילה? עכשיו, המסקנה הראשונה שלי הייתה שזה חייב לעבור במישור הפוליטי. זאת אומרת, אני אסתכל על המדינה עד היום, מלא יוזמות חינוכיות לאורך השנים, לשנות דברים, יוזמות ברמה של חינוך של ילדים, ברמה של חינוך של הפקידים, ברמה של חינוך של מנהיגים, והכל מבורך, אבל בסופו של דבר, האנשים האלה נכנסים למערכת שהיא רקובה, והיא הורסת אותה. יותר חזקה. והיא יותר חזקה מהם, והם עולים למעלה, ונתקעים בבעיות הפוליטיות מלמעלה. אז התיקון, כל תיקון, חייב להיות מגובה בפוליטיקה מלמעלה. כך דוגמה הכי פשוטה. המערכת הממשלתית שלנו, הפקידותית, התקציב המדינה מנוהל בצורה הכי בזבזנית ולא יעילה שאפשר לדמיין. יש לי 20 חברים, אנשי עסקים, שאני הייתי אומר, תן להם עכשיו פלאפון, כן? ושבועיים עם תקציב המדינה וסמכות לקבל החלטות לבד, היו מורידים לך 20% מתקציב המדינה. המיסים של כולנו היו יורדים ב-20%, והיעילות של ההתנהלות של המדינה הייתה עולה בהרבה יותר מ-20%, כן? אילון מאסק ניסה לעשות את זה, והבוקר הוא הכריז שהוא פורש מהבית הלבן וממשיך לנהל את טסלה. זה נכון, אבל אתה קונה אתה עכשיו קנית את הסיסמה בתקשורת. ביום הראשון הוא אמר אני בא לבדיוק 130 יום, כי מבחינת המבנה המשפטי בארצות הברית, מעבר לזה הוא צריך כל מיני אישורים, ולהתפטר מהעבודה שלו, והוא לרגע לא אמר שהוא נשאר יום אחרי זה. תודה על הפרשנות. אז הוא ניסה לעשות מה שאפשר. אבל אני אומר, נגיד עכשיו יבוא לך פקיד, יגיד, אני למדתי לא משנה מה, הלכתי למכון מחקר כזה, לימדו אותי על הכלכלה חופשית וחירות כלכלית וכו', ועכשיו הגעתי למשרד האוצר ואני עומד ליישם, ועבדתי שנים רבות והתקדמתי ואני כבר בדרג בכיר, ואני מבין שפה צריך להוריד 20% מהתקציב. מה יקרה לו? יגידו לאדוני, בוא נקים לך ועדה, נביא לך 4 יועצים משפטיים, תדברו על זה 2.5, אם אתה ממשיך לדבר על זה, נמנה מישהו מעליך, ואתה תמצא משהו אחר לעשות, בצורה מנומסת יגידו את זה. לא יגידו, זורמים איתך, מורידים מפה 20% מהתקציב, עוד לא היה דבר כזה. אז זה חייב את הכוח הזה מלמעלה. רוצים לדעת איך אפשר לנצח את חמאס? זה הרבה יותר פשוט ממה שאתם חושבים. הצבא שכבש את סיני ב6 הימים תקוע היום בסבבים אינסופיים. השביעי לאוקטובר חשף ששכחנו איך להכריע. אני מזמין אתכם לשני מפגשי זום ב10 וב17 ביוני, בשעה 8:30. יחד נחשוף את העקרונות שהביאו לנו את הניצחונות בעבר. זו לא תיאוריה, זה מה שיכול לשנות את המלחמה מחר בבוקר. הרשמה חינמית בלינק שבתיאור הפרק. עכשיו, שינוי מלמעלה במדינת ישראל, ואני לא מדבר איתך על ביבי, אני מדבר איתך רוחבית. המחלה היא של כל המאה ה-20, המחלה של הריקבון שאנשים לא מבינים מה המשמעות שלהם שם, שהם לא מוכנים לקבל החלטות קשות, בין אם זה להעביר חוקים משמעותיים, בין אם זה לעשות קיצוצים משמעותיים, בין אם זה לשנות כיוון מדיניות, לא מסוגלים להגיע לזה. רק אנשים חדשים יכולים לבוא וליישם את הרעיונות האלה, וחייבים את האנשים החדשים האלה מלמעלה. עכשיו, איך הם יכולים להגיע שמה? אחד, משתי דרכים. או במהפכה, שמדינת ישראל ברור לא יכולות למהפכה, כי כן, אנחנו מוקפים באויבים. אין לנו גבולות ברי הגנה. בדיוק, אין לנו גבולות ברי הגנה, ואם היינו באמצע אירופה, אז היה לנו חלופת משטר עכשיו כבר, אני בטוח, עוד לפני המלחמה, לא יודע מה הייתה התוצאה שלו, אבל הייתה תסיסה, והיו בונים מחדש את המערכת בכוח, כן? אבל אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, ולכן זה רק דרך בחירות. עכשיו, כשאני מסתכל על מה שקרה במדינה מבחינה תודעתית, מ-7 לאוקטובר ועד עכשיו, היו לנו 2 שינויי תודעה דרמטיים. השינוי הראשון, אנשים כל כך נפגע להם תחושת הביטחון, הכאב של הפילוג, הפערים הכלכליים והאובדן אמון במערכת כל כך נפגע, הכל ביחד כחבילה, אבל בעיקר הזעזוע של החוסר ביטחון, שהם באים ואומרים,
זה לא עובד, אני רוצה חדש. בתחושה, כל אחד שאתה שואל ברחוב, עשיתי על זה סקרי דעת קהל מעמיקים, הסנטימנט של 120 הביתה, לא כטכנית 120, אלא לא בא לראות אף אחד מהם, אף פוליטיקאי. אני הייתי מעדיף שהחבר'ה שלי מהמילואים, או שהמנהל בית ספר שלי, או שמישהו אחר ינהל את האירוע, אבל לא הפוליטיקאים. זה סנטימנט עצום. אז זה קרקע פוריה לשינוי, זה אחד. ושתיים, הדעות של הציבור על הסוגיות העקרוניות במדינה מתלקטות. הדעות של הפוליטיקאים לא, הדעות של התקשורת לא, כי הם בנויים על פילוג ועל סכסוך וויכוח על כל דבר, אבל אם תשאל, ועשיתי סקרי דעת קהל בציבור, תשאל, האם לדעתכם צריכים לעבור בית במדינה ולקחת את כל הנשק הבלתי חוקי? 92% מהאזרחים היהודים במדינה תומכים באמירה הזו. כן? האם תגיד, האם אתם רוצים יותר מורשת במערכת החינוך? השביעי לעשירי החזיר אנשים חזרה למורשת, ויש רצון אז לדבר הזה. האם תגיד, אתה רוצה לראות ביטחון יוזם, עוצמתי, שמגיע בצורה לא פרופורציונלי ולא מוכן לדבר בכלל על קרקע נקודה? אז אתה מקבל אחוזים מאוד מאוד גבוהים לתמיכה לזה. אומר את זה פוליטיקאי מימין או משמאל ואתה בוויכוח. אומר את זה מישהו בטלוויזיה, אתה בוויכוח, וזה עושה רושם שאין הסכמות. אבל בדברים האלה ועוד נושאים, יש הסכמות רחבות בציבור, והם לא יוצאים לפועל בגלל המערכת. אז יש לנו קרקע פוריה של רוצים חדש, יש לנו קרקע פוריה שאנשים מסכימים על הסוגיות העקרוניות, ויש לנו מחלה שנקרא הפוליטיקה, הבירוקרטיה הקיימת. האנשים מיואשים, אנשים מסתכלים, ויש ייאוש גדול, הם אומרים, הלוואי שהחדש, אבל אני רואה את זה, ובעצם מה שאני מתעסק פה בשנה וחצי האחרונה, זה איך מציגים את החדש הזה, זאת אומרת, מה זה אומר, מי זה האנשים, מה הדעות, ואיך בונים תקווה בעיני העם, שיכול להיות אחרת, שיכול להיות חדש. העניין הוא שגם חברי הכנסת הנוכחיים, אני חושב רובם חדשים, נגיד 40% מהכנסת הנוכחית, פעם ראשונה עם חברי כנסת, אז אתה מדבר פה על חדש, ישן, אבל גם הכנסת הנוכחית היא כנסת חדשה, וגם הכנסת הקודמת הייתה חדשה, וגם הפוליטיקאים הוותיקים היו פעם חדשים, אז מה קרה? אז אתה צודק שיש הרבה חדשים, אבל תבין איך הם נכנסו כחדשים. הם נכנסו דרך המערכת הישנה. זאת אומרת, אם אני עכשיו אומר לך, בוא תנסה להיות חבר כנסת בליכוד מחר בבוקר, או חבר כנסת ביש עתיד מחר בבוקר, כן? כאילו בסיבוב הבא של בחירות. אז מי שמנתח את זה נכון, יש מסלול מאוד ברור איך אתה יכול לעשות זה, והמסלול הזה מחייב אותך להתנהג בדיוק כמוהם, רק להיות יותר טוב בזה. כן, תבוא, תצעק יותר חזק, תפלג יותר, תמצא סוגיות הזויות, לעשות סביבם רעש ותקשורת כדי שישימו לב עליך. זה המתכון, ותעשה את הפוליטיקות הפנימיות בתוך המפלגות, ותשחק את המשחקים, ותאגוף פינות, ותהיה כמוהם, ואז בהגדרה, גם החדשים שנמצאים שם, זה די המסלול שהם עברו, ואיך שהם מגיעים, הם לומדים שחייבים להמשיך לשחק שם את המשחק בתוך המערכת. עכשיו, איפה הדוגמות הכי טובות שתיתן לי לחברי כנסת שהם ישרים וערכיים וראויים, שאנשים, הם לא בכנסת, זה אנשים שבאו, היו שם שנתיים, אמרו, תשמע, זה לא בשבילי. נגיד, שטייניץ היה פה, הוא נשאר הרבה שנים, ועשה הרבה תפקידים, אבל הוא אמר שבשבועות הראשונים שלו בכנסת, הוא שאל למה אף פעם לא מזמינו אותי להתראיין, למה לא מזמינו אותי לאולפנים, למה לא, אין ראיונות רדיו, אין כלום. אז שאלו אותו, אתה חבר כנסת בלי ועדה, כאילו בלי רשות ועדה, אתה לא שר, הוצאת פעם מהוועדה, צעקת פעם במליאה, שיסית, זה, אמר לא. אז אמרו, אז למה שנזמין אותך, אתה לא עולה בכותרות. כן. אתה לא שומע מחלוקת, אתה סתם. אז זה, המערכת היא חזקה מהפרט בקטע הזה, בשוטף. נגיד, אני שהייתי איגוד חברות האשראי, אז היה חוק או תקנה שרצינו להשפיע עליו לטובת האיגוד, שהרגשנו שהפקידות והממשלה מביאה משהו שהוא לא נכון והגיוני. ואיך שיניתי את זה? דיברתי, ישבתי עם השר, ישבתי עם זה, דיונים, וכולם עורכים אותך בוועדה כסף וזה, ואז אני התפוצצתי בוועדה בכנסת, כן? והוציא אותי ממש בכוח מהוועדה,
ואז אני עשיתי כותרת שהשר כחלון לא מעניין אותו עסקים קטנים ובינוניים, ובגלל זה הוציא אותי בגלל זה, והוא התקשר אליי מיד אחרי זה, ואמר, שמע, וזה, בוא נראה מה אנחנו עושים עם זה, איך אנחנו מתפשרים, והיה פתרון, וקיבלנו מה שרצינו. וזה קלאסי, ואחרי זה מה הוא הלך לעשות? אחרי שהוא הפסיק להיות שר, הוא הלך וקיבל עבודה אצל החברה בתחום. כן. זו חברה בנקאית או חוץ בנקאית? אשראי חוץ בנקאית. כן, אבל דווקא הוא בחר לא נכון, הוא לא ידע לעשות את זה, אז הוא בחר איזו חברה בעייתית, וזה עוד סיבך אותו. אבל הוא בן אדם טוב, עם כוונות טובות, הוא גדל בתוך המערכת, והתנהל לפי הכללים של המערכת. אבל נגיד לא בליכוד, אז נגיד ביש עתיד או יש לפיד, צריך פשוט קשר טוב ללפיד, שהוא יסמוך עליך, שהוא יחשוב שאתה מביא איזה אלקטורט כלשהו איתך. ואז אתה בתוך הרשימה. אבל אותו בן אדם צריך להתנהל בדרכים בדיוק כמו שהמערכת רוצה שהוא יתנהל. אני חושב שפשוט הוא צריך להיות נאמן ללפיד, או נאמן לגנט, או נאמן זאת אומרת, במפלגות שיש מנהיג אחד, צריך פשוט להיות נאמנים אליו, וזו התכונה הכי חשובה. אז יש לנו או פריימריז, שצריך להיות נאמן לחברי המרכז, או המתפקדים, ולכת למלא בר מצוות, או שאתה צריך להיות נאמן למישהו אחד. זו המערכת. נכון, אז לכן אני חושב שהתיקון צריך לבוא מבחוץ, שיש לנו הזדמנות שיהיו מפלגות חדשות, כן? ואני יודע ששאל את זה הרבה סקפטיות ובטח נדבר על זה, אבל שיהיו מפלגות חדשות של אנשים שבאים מטעמי שליחות, אנשים יוצאי השביעי לעשירי, אנשים שבאים ואומרים, אנחנו יכולים לעשות אחרת, אנחנו יכולים לעשות יותר טוב, ובאים מטעמי שליחות, ולא היו חייבים לעבור את המסננת הזה של להיכנס לתוך הפוליטיקה הקיימת. עכשיו, לשמחתי, בשנה וחצי האחרונה, אנחנו מזהים אנשים כאלה, אנחנו רואים שקמים ארגונים, קנים אנשים, רואים אותם באולפנים. אם פעם, ביום השני למלחמה, אם היית פותח טלוויזיה, מה ראית באולפנים? כל השעברים, הפקידותיים והביטחוניים מופיעים לך בפאנלים ומדברים לך מנגינות של השישי לאוקטובר, כן? וחשכו עיניי שראיתי את זה. ומה שאתה רואה לאט ובטוח, הפאנלים האלה מתמלאים באנשים קצת יותר צעירים, אנשים שעשו משהו בחיים, שהשפיעו על דברים בחיים, אם זה ביטחוני, אם זה חברתי, אבל לא נגעו בפוליטיקה, לא היו מעורבים, והם יכולים לחלום יותר גדול, הם יכולים לדבר על שינויים יותר גדולים, והם כרגע באים מכל הסיבות הנכונות. זה נכון שתשאיר מישהו 10 שנים בפוליטיקה והוא יתקלקל, כי זה היסטוריה של כל העולם של הפוליטיקה. אבל אם יהיה הרבה אנשים חדשים וארגונים חדשים בהתחלה, זה יכול להביא שינוי, כי אתה מקשיב לדור הזה של, נקרא לזה דור הניצחון, זה אולי קצת מעוות, כי דור הניצחון מדבר רק על המאוד צעירים, אבל יש גם דור של בני 40 או 50, שעשה לביתו לאורך השנים, הוא התעסק בענייני חברה וחינוך, ולא הצגה בפוליטיקה, שראה את מה שקורה, ואמר, אני אכנס לזה עכשיו. הדור החדש הזה, הוא מדבר על שינויים דרמטיים, והוא יכול להחזיר את האמון של האנשים, הוא יכול לעבוד את החדש שאנשים רוצים. דיברנו קצת פרסונלית, לא נדבר עכשיו, כי זה, אלינו פה לפני הקלטה כמה שמות, התברר לי גם שחלק מהם אני מכיר אישית, היו פה בפודקאסט, והם רצים לכיוון פוליטי. עכשיו, יופי, אז הם רצים לכיוון פוליטי, הם חדשים, אני גם מאוד אוהב את חלקם, יופי, אז הכל מסתדר. למה צריך אותך, או מה התפקיד שלך בתוך כל הסיפור הזה? אוקיי, אז מה שאני ראיתי זה הדבר הבא. האנשים האלה מתחילים לקום ולהתקדם קדימה. המערכת בנויה בצורה כזו שמאוד קשה. זאת אומרת, המערכת בנויה להגן על הקיימים, גם אחוז החסימה, גם חוקי... אפשר לגייס יותר מ-20,000 שקל מאדם בודד. נכון, יש הרבה... אז זה היה. אני מפשט את זה, המערכת בנויה כדי להגן על הקיים מונופול, לא מונופול, קרטל. בדיוק. עכשיו, האנשים החדשים, כל אחד שנע קדימה בכיוון הזה, בהגדרה, מי שמנהיג ציבורי, כמעט ללא יוצא מן הכלל, יש לו אלמנט של אגו בחיים שלו, אין מה לעשות, זה הדברים... בלי אגו אולי מגיע לשם. נכון, האנשים שאני חושב שהכי מתאים, נגיד, לנהל את המדינה, מבין החברים שלי, זה אנשים שלא רוצים לראות את הפרצוף שלהם בתקשורת, לא מוכנים לראות אותו שם, לא מוכנים, מוכנים לתת כסף, זמן, בשקט, עושים עבודה, אבל לא מוכנים להיות בפרנט. מי שמוכן להיות בפרנט, יש לו אלמנט מסוים של אגו, ובעיית האגו היא בעיה מאוד קשה בחיבור אנשים. זאת אומרת, אז
אז צצים לך, אני זיהיתי בערך 50 אנשים, שבעיניי יש להם את התכונות שלא היו מעורבים בפוליטיקה הישנה, הם מראים נכונות בזה שמקדישים כמעט את כל זמנם לתיקון, להנהגה חדשה, הם הוכיחו את עצמם בחיים, שעשו משהו משמעותי בלהזיז דעת קהל, או לבנות דברים, ולאגד אנשים מאחוריהם. עושה לי רושם שהערכים והגב שלהם במקום הנכון, זאת אומרת, הם מאמינים בחשיבות של העם היהודי, מדינה יהודית, הם מאמינים בזה שמדינה צריכה להיות עוצמתית, הם מאמינים העם צריך קול בדבר הזה, מאמינים שמשקם רקו, והם רוצים לעשות. אז יש לך אנשים כאלה, חלק מקימים ארגונים ואומרים, אנחנו נהיה מפלגה פוליטית, כן? חלק מתחילים להופיע לך בתקשורת ולהוביל דעות בדברים, או להוביל ארגונים חברתיים שהם לא מכוונים פוליטית, ועושים עבודה נהדרת. עדיין הציבור לא רואה אותם. אם תחשוב על טכנולוגיה, אז אני נגיד רואה את עצמי כ-early adapter, שאני ראיתי את האנשים האלה כבר החל מינואר 24, ראיתי אותם קמים מדצמבר 24 ומכיר את כולם ואת השמות והתחלתי לבלות איתם זמן. הצרכן בבית, הוא עוד לא ראה אותם, הוא עוד לא הכיר אותם, אז אם בטכנולוגיה, לא יודע מה, יש מי שכבר עם AI שמשתמש ב7 תוכנות שונות, ואני לא עונה לשום דבר בלי צ'אט GPT וזה, יש עדיין אנשים שעוד לא פתחו צ'אט GPT, והרבה מאוד מהם, כן? זה הקטע, והם יבואו והם יפתחו את זה. אז אני ראיתי את זה, ואני רואה אותם מתפתחים, אבל עדיין כל אחד מהם בנפרד, לא מספיק חזק למשוך את הציבור. זאת אומרת, הציבור, גם אם הוא מגלה אותו, הוא נגיד מופיע לחוג בית אצלם בבית הזה, יש הרבה ארגונים שעושים חוג בית, או מגיע להרצאה שלו, הוא רואה אותו מדבר כמה דקות בחדשות, הוא אומר, זה בחורה נפלאה, הלוואי שהיה אחד כזה בכנסת, הלוואי שהיה אחד כזה בראשות הממשלה, אני מתחבר אליו אישית וערכית והכל, והלוואי שהבן שלי יהיה כמו, אבל אז הוא אומר, זה קטן. הוא הופיע כמה דקות בטלוויזיה, הוא היה בחוג בית, הוא לא יכול להצליח לעבור את אחוז החסימה, ואין לאנשים אמון. שאתה מאגד את הכל ביחד, אם אני לוקח לצורך העניין את כל הקבוצה הזו, כמה אנשים עוקבים אחריהם, בכמה אנשים הם נגעו בשנה וחצי. מיליונים. זה מיליונים. כל אחד בנפרד זה 10,000. במקרה הטוב 100,000. אז יש צורך להביא את זה ביחד. עכשיו אני חוזר לאגו, ואני ראיתי את זה בעולם העסקים. כדי לגרום לשני אנשים שמובילים משהו להתחבר ביחד, אתה נתקל בבעיית האגו, מי מחליט, נכון? אני פעם התנדבתי... מי מקום שני ברשימה, מי מקום עשירי. נכון, אני התנדבתי פעם בתיכונים, בתוכנית שנקרא יזמים צעירים, והייתי מלווה תיכוניסטים בבניית חברה במשך השנה, כאילו ואני זוכר מפגש ראשון, הסברתי מה זה חברה, ומיד קם ילד אחד ואומר, אני שולט, אני רוצה להיות השולט, אני רוצה את המניה השולטת, ומתחיל ביניהם ויכוח מי ישלוט. זה טבע האדם, נכון? אבל כדי להביא אותם ביחד, אי אפשר שהם פשוט ביום לפני הבחירות יתחילו לדבר אחד עם השני וכולם יצעקו אני רוצה לשלוט. כן, גם יש דדליין וזה... נכון, צריכים להכיר, צריכים לכל אחד להכיר באמת מה הוא שווה, להכיר אם הם מתואמים אישית, לבנות מערכות יחסים. אז מה שאני עושה, אני מקיים מפגשים של האנשים האלה מאחורי הקלעים, במטרה של לבנות יחסים, במטרה שיכירו יותר טוב אחד את השני את הדעות שלהם, את הגבולות גזרה שלהם, שיכירו יותר טוב מה יש להם מבחינת הנכסים להביא איתם, שיגיע הרגע שצריך להתחיל להתחבר ביחד, שידעו לקבל החלטות יותר טובות. אז זה כאילו המקום שאני... אתה לא רוצה להוביל, אתה לא רוצה לעמוד בראש שזה משהו. אני רוצה לגרום לדבר הזה לקדם כמה שיותר חדשים בפוליטיקה ובשאיפה מפלגות חדשות. אם אני אהיה מעורב בזה או לא, זה לא כזה משנה לי. זאת אומרת, מצד אחד, אני אומר, ישבתי בבית ליד הבריכה לפני 7 אוקטובר, והייתי מרוצה מאוד במצב הזה, ובלי המדיה החברתית ובלי הכל. כן, אמרת לי, מחקת את כל החשבונות, לא ענית הטלפון, אלא אם כן זה משפחה, חברים. הצעות עסקיות, לא עניינו אותך. וזה, לא, כלום, לא הלכתי לפגישות, אפילו אנשים היו מתקשרים אליי, אתה רוצה תפקיד כזה, או אתה רוצה שתפקיד, אני לא, זה, מעניין אותי, וזה מצב מאוד כיף להיות בו. זה לא המצב של מדינת ישראל היום, אנחנו באירוע קיומי, העם היהודי, ואנחנו נהיה באירוע הזה ב3-10 שנים הקרובות, ואם ננווט את זה נכון, אולי בעוד 10 שנים, יתחיל להיות לנו שוב טוב וסגסוג. נחזור לבריכה. נוכל להתעסק בלהיות אור לגויים, ולא להתעסק בעצמנו. אבל
אני למדתי בבניית עסקים, שאם אתה לא צועד קדימה, דברים לא קורים. זאת אומרת, העסקים הכי גדולים והעסקה שאני בניתי שבמונחים של ישראל היה די גדול, אתה צריך חזון לאן אתה הולך, ואתה צריך לצוד קדימה. וששאלו אותי החבר'ה בתוך הקבוצה, אז איפה אתה בתוך כל הסיפור, אז אמרתי, אני צועד קדימה, ואם יהיו 120 אנשים שיצודו לפניי, ויקחו את הדבר הזה למקום שהמדינה צריכה להיות פה, ואני יכול להיות קצת במשרד לזוטות הרצפה, ואז לחזור לבריכה, אני שמח. אם אני אצוד קדימה, ובסוף אני אלך לידכם, או לפניכם, או אחריכם, זה הכל בסדר. ואני מנסה להביא את האווירה הזו לאנשים. עכשיו, מה שקורה, הדור החדש, הוא באמת, הוא עם פחות אגו. זאת אומרת, זה יותר קל לנהל את הדיון הזה. אז יש אגו טבעי, אבל גם החבר'ה שהקימו ארגונים ומובילים את הארגונים האלה, הם כרגע מדברים נטו טובת המדינה, והם מבינים שצריכים לעבוד ביחד, והם עדיין בשיח של 4 חבר'ה בטנק שעובדים ביחד, או חבר'ה בפלוגה שיש להם משימה ועובדים ביחד. הם לא בשיח של מי ששולט. הפוליטיקה זה מיד קורה אצל כולם, וידחפו אותם, יקבלו יותר תקשורת, ויצטרכו להתמודד עם זה, אבל כרגע הם לא שם, אז יש שיח מאוד פורה בין האנשים האלה. בוא נדבר באמת קצת, דיברת על המושג חדש, גם אנשים חדשים וגם על בעיות ישנות שצריך לתקן ולהפוך אותם למשהו חדש ויותר טוב. אולי תדבר על עוד בעיות, נגיד דיברת על 9-5, אנשים שבשבת לא מגיעים לעבודה, כי הם לא מבינים את חשיבות האירוע, הם מחכים ליועץ המשפטי שיגיד משהו ולוועדה שתוקם. איזה עוד בעיות אתה רואה במגזר הציבורי או בכלל בהתנהלות שלנו כמדינה? אוקיי, אני חושב שהבעיה הכי קשה שלנו זה חוסר יכולת להגיד את האמת בכל רם ולעמוד על זה. זאת אומרת, לבוא ולהגיד, לדוגמה, אנחנו מדינה יהודית. הקמנו מדינה שיהיה מפלט ליהודי העולם, וכדי להגן על היהודים, זאת המטרה שלנו, נקודה. אין פה בלבול, אתה יכול לדבר יהודי, ישראלי, דמוקרטי, זה הכל נכון, אבל אנחנו מדינה יהודית, שבחרנו במערכת הפעלה דמוקרטית, וזו מערכת הפעלה הכי טובה. אבל החוסר יכול פשוט להגיד את זה ככה, כן? וזה, עכשיו, אתה תשאל כל אחד בפוליטיקה, וכל אחד בתקשורת, וכל מנהיג בתוך משרד ממשלתי, אז הוא יתחיל להתברבר לך על אני צריך לדאוג לזכויות, יש לנו גם ערבים במדינה, והכל צריך להיות שווה, והכל זה, ותוך כדי הוא נותן תירוצים, והוא מדבר לא ברור, הוא לא נותן חזון ברור לאן אנחנו הולכים, כי הוא מפחד להגיד את האמת. אם אתה מסתכל נגיד על הערבים מסביבנו, אוקיי? אני הגעתי פה לפני 40 שנה מארצות הברית, שירתי בגולני, בעסק שלי היו לי לקוחות, אולי 30-40% מלקוחות במגזר, בכל המדינה, בכל הכפרים, בכל מקום הייתי. הערבים סביבנו לא רוצים אותנו פה. זאת האמת. אין שום דרך למתן את האמירה הזו, כן? הלוואי שהיה אחרת, הלוואי, כולנו, הטבע האדם, אנחנו רוצים לחלום שיכול להיות שלום שמבוסס על זה של ואהבת לרעך כמוך ופשוט נחבק אחד את השני, אבל הם לא רוצים אותנו פה, זה מציאות שצריך להתמודד איתו. עכשיו, התקשורת שלנו, הפוליטיקה שלנו, גם הפוליטיקה של הימין, כאילו, לא יכולו פשוט להגיד את האמת ופשוט לעיניים ולהגיד, אנחנו צריכים להתמודד עם זה. ואם אתה מסתכל על הממשלה, יש לנו תקציב של 500-600 מיליון שקל בשנה, יש לנו כמות עובדי מדינה, משרדי מדינה מטורפת שלא מתפקדת, ואף אחד לא מוכן להגיד את המשפט, זה גדול מדי, ואנחנו צריכים להקטין את זה ב-20 או 30%, לחסוך מאות מיליוני שקלים. את עובדים. כן. אף אחד לא, כי יגידו, רגע, מה יגידו, איך זה ישפיע על האלקטורלית מול הוועדים וכו'. אבל זאת האמת הפשוטה, שמדינת ישראל יש לה מצב כלכלי, שההוצאות שלה הביטחוניות יהיו גדולות לשנים הקרובות. אנחנו צריכים להקטין את ההוצאות האחרות, אין פתרון אחרת, אפשר לספר סיפורים, אבל אין לאן לעלות את המיסים ולתת לכלכלה לרוץ קדימה, צריכים להקטין הוצאות. עכשיו, יש ביקוש לכל האנשים האלה, אנחנו צריכים ליישב את הארץ ולבנות את המפעלים ותעשיות ובתי חולים. אנחנו בתעסוקה מלאה כרגע. מה? אנחנו בתעסוקה מלאה כרגע. אז אני אומר, אם העובדי ממשלה האלה יפוטרו,
ויהיו בבית כמה חודשים, וישאלו את עצמם רגע מה הם רוצים לעשות, והם יגלו שהמקצוע שהם עשו בו עד עכשיו, תכלס הוא לא רלוונטי, כי לא פקיד שתוקע עניינים, אף אחד לא צריך. צריך אנשים שעושים דברים, לא אנשים שתוקעים. אז הם ילכו לחברות, וימתיעו את עצמם מחדש. נכון. כיום מאוד קשה לגייס עובדים. נכון. אני גם בעצמי פה מנסה לגייס איזה משרה, והשוק מלא. לא, אין, השוק מלא, ומה שקורה, שאותו, נגיד, יתירות כוח אדם של 20-30% בשירות המדינה, זה לא, זה פוגע בהם. זאת אומרת, שיש לך, והיו לי הרבה מאוד עובדים לאורך השנים, עבדתי עם אלפי חברות, וראיתי מה זה קורה, שיש לך עובד שהוא מגיע ועבודתו זה להיות מחליף מספר 3 בארכיב, אם במקרה 1 ו-2 לא מגיעים לעבודה, ואם במקרה מישהו מבקש תיק, אז הוא שבוז, הוא לא מרוצה, כי הוא לא רואה משמעות בעבודה שלו, הוא חוזר הביתה, הוא מוציא את זה על המשפחה שלו, הם מוצאים את זה על הסביבה, וזה דבר מאוד מאוד לא בריא. ולעומת זאת, אם הוא היה עובר לעבוד בבנייה, ואותו אחד היה מתעסק בלתייך קירות, ובסוף הוא היה גומר בניין פעם בחודשיים, ורואה בניין יפה שהוא בנה, ומקבל את אותו משכורת, או אפילו יותר על העבודה הזאת. כנראה יותר. אז הוא היה מרגיש מצוין עם עצמו. והוא היה עובד עם אנשים שמרגישים מצוין עם עצמם. אבל אין למישהו את האומץ להגיד את האמת, ולהגיד פשוט יש לנו יתירות כוח אדם, ובירוקרטיה מסואבת ומטורפת במדינה, ואנחנו צריכים לחתוך בבשר החי. רם עמנואל פעם אמר can't get כאילו, אסור לגרום למשבר טוב להתבזבז. כן. Can't get good crisis go to waste. ואנחנו פשוט בזבזנו את המשבר הזה. אנחנו עדיין בתוך המשבר, אבל הייתה מלחמה, או יש מלחמה, לא ברור באיזה עצימות, וסמוטריץ' נגיד לא עשה שום רפורמה משמעותית במגזר הציבורי, אלא מע"מ באחוז, שזה בעצם לייקר את כל המוצרים באחוז, העלה מס על חברות בהקשר הזה של רווחים כלואים, וגרם למלא חברות להירשם בחול, ובעצם הוריד את תקבולי המיסים של ישראל, כי חברה שנרשמת בחול, אז היא לא משלמת שקל לישראל. פשוט נזק. והם נותנים גם לשקר הגדול של האינפלציה הנמוכה להמשיך. יש לנו פה אינפלציה מטורפת. תדבר עם מי שאתה רוצה ברחוב, באיזה רחוב שאתה תרצה, באיזה עיר בישראל, תשב איתו, תגיד לו איך אתה מרגיש עם המחירים, עם העלויות סביבך, עם זה. כולם יגידו, המחירים בשמיים, יותר קשה לי עכשיו, אני לא סוגר את החודש. זה האמירה מדינה, אבל תשאל את הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ואת בנק ישראל, הם יגידו לך, יש לנו אינפלציה נמוכה לפי... איך זה יכול להיות? כי הם בסוף בודקים את מדד המחירים לצרכן, באופן מדעי. הרי נכון, יאכטות לא נכנסות למדד המחירים לצרכן, כי הם לא חלק מהמוצרים הבסיסיים נקרא. כן. ויש קוויאר גם לא. אבל יש דברים שכן נכנסים, והדברים האלה הם מדעיים, אתה יודע, מקום המדינה ועד היום, מדי פעם משנים פה ושם מוצרים, אבל איפה השקר? השקר הוא בשתי מישורים בעיניי. אחד, זה איך אתה בונה את הסל, אוקיי? שאתה בונה סל של דברים, לא משנה באיזה תחום, אתה צריך לתת משקולות ואתה צריך זה, וזה לא מדעי. זה ככה, זה להרגיש מה, וזה, אתה יכול לעשות את זה או לפי תחושות, או לפי תוצאה רצויה. אבל מה שקורה עכשיו זה פשוט האנרציה. זאת אומרת, קבעו איך זה יהיה, קבעו איך בודקים את זה כדי להתאים את זה. לפני 40 שנה, 50 שנה, אני יודע מתי קבעו את זה. יש לך חבורה של הפקידים שעובדים שם, במקום שיהיו שם 20 פקידים, יש לך משהו כמו 200 פקידים, אני לא יודע בדיוק את המספר, אבל זה מנופח. כל אחד יש לו איזה תפקיד, שהתפקיד שלו זה במספר הזה, בימים האלה לערוך את הבדיקה הקיימת ולהגיד אם בבדיקה הזו להעלות את המשקל של זה בעוד 0.25% או להוריד, כן? אף אחד לא בא ואומר, רגע, אולי כל השיטה הזו היא לא נכונה. אז זה לא שיושבים שם בקומבינה ואומרים בואו נעשה לעצמנו אינפלציה נמוכה כזה, אבל האנרציה של הפקידות מאפשרת לאינפלציה להישאר נמוכה בסטטיסטיקה, ואז זה יוצר את השקר הזה, והשקר הזה מאפשר לממשלה לא להתמודד עם האמת. כאילו להגיד אין משבר, הכל בסדר. נכון, אם היו רואים שיש אינפלציה של 12% באופן רצוף ב5 שנים האחרונות, ולא 2, 3, 4, אז ההתייחסות הייתה להיות אחרת, אנשים היו צועקים, אומרים להם אבל בחדשות, אומרים להם בעיתונות הכלכלית, אומרים להם בחברות הגדולות, הכל בסדר, כי השיטה הזו עובדת לפוליטיקאים, היא עובדת לחברות הגדולות, היא לא עובדת לעם ישראל. האמת היא, העדות הכי טובה לדברים הראשונים שאמרת, אני חושב כאילו לכל השיחה הזאת עד עכשיו, שאתה צודק במחלה הזאת של הפוליטיקה, זה זה שבאמת, אני כל כך מתפלא שלא היו שום רפורמות בשנה וחצי האחרונות. שום רפורמות. כלכליות, בתחום
תחבורתי, אפילו רישיונות נשק, מה שבן גביר עשה זה טיפה בים. כאילו מה הוא נתן? הוא הרחיב במקום רק רובעי 07 לתעודת לוחם. ובמקום כמה יישובים, אז הוא הוסיף את שדרות, ועכשיו הוא גם הוסיף את אשקלון ליישובים הזה, כן. כאילו, איפה המהפכה? אתה מסתכל... לא מהפכה, סליחה, מהפכה אנחנו לא רוצים, אבל איפה הרפורמות המשמעותיות שמזיזות את הגבינה קצת? שום רפורמה. כי המערכת היא נגד רפורמות, היא נגד שינויים. הפקידות והפוליטיקה הקיימת, התרבות שלהם, זה לא לשנות כלום. וזה לא קשור לפרסונה, זה קשור למפלצת שיצרנו פה, ורק מישהו חדש, רק אנשים חדשים, יכולים לבוא ולהגיד את האמת, ולהגיד הדבר הזה אוכל אותנו בפנים, ואנחנו צריכים לפרק אותו. עכשיו, זה אף פוליטיקאי קיים, לא אגיד לך, אז ביקשת דוגמאות. לא, אני גם ראיינתי אותם. דיכטר הציד אותנו אחורה, נגיד היה לפניו את עודד פורר, שר חקלאות, שבאמת עשה רפורמות בממשלת בנט לפיד, והוא גלגל את כל הרפורמות האלה אחורה, פשוט הזיה טוטלית. סמוטריץ' היה פה, דיברתי איתו על רפורמות בתחום האוצר, יוק, שום דבר. נכון, תראה, אחד מהדברים נגיד שצעק לי, כי זה גם מתחיל מלמעלה הדבר הזה. נכנסנו למלחמה, היה ברור שיהיה קשה כלכלית, ברור שזו סוגיה שצריך להתמודד איתו, ובאים לך חברי כנסת, ומה היו צריכים לעשות כמנהיגים? היו צריכים לבוא ולהגיד, שמע, יהיה לנו קשה, אנחנו נוריד קצת את המשכורת. נכון? תחילת מלחמה, אנשים עשו כל מיני דברים, כלום. אין לך שום שיח על זה, אין לך שום... הורידו ב3%. מה? הורידו ב3%. עכשיו, לא בהתחלה. לא בהתחלה, לא. כן, וזה בכל מיני זה, אבל זה פשוט הזוי שאנשים יעבדו לך, כאילו תחשב איזה משרה הם עובדים, זאת אומרת, חברי כנסת, קשה להגדיר מה העבודה שלהם, זה לא מוגדר, זה סוגיה אחת, אבל אנשים באים לך, אז יש להם עבודה, להיות בכנסת, להיות בוועדות, לחוקק חוקים, זה חלק מאוד מוגדר וברור של תפקידם. נכון? ואתה משלם להם בתור ציבור לעשות את זה. אנשים באים לך 30% נוכחות בכנסת, 10%, 40%. קצת, עם התפקיד של חברי כנסת, קצת קשה לי להגיד שהתפקיד הוא רק להיות בכנסת. לפי דעתי, גם להגיע לפה, לדבר מול הציבור, זה חלק אינטגרלי. גם בר מצוות, זה חלק אינטגרלי מהתפקיד. נכון, אבל... אני בטוח שהם לא נהנים מבר מצוות. נכון, אבל הנוכחות בכנסת, זה מוגדר. זאת אומרת, אין לך מקום שמוגדר שתעשה 100 בר מצוות בשנה ו20 פודקאסטים בשנה כחבר כנסת. יש מקום מוגדר שאומר, אתה חבר בוועדה, יש לך אחריות להיות בוועדה הזו. עכשיו אני ישבתי בקרוב ל100 ועדות לאורך השנים בכנסת, בכל מיני תחומים שבאתי לייצג את התחום האשראי החוץ-בנקאי וכל מיני דברים אחרים שהייתי מעורב בהם. ואתה רואה נוכחות בוועדה, זה בא לך יושב ראש של הוועדה, ובא לך עוד איזה אחד, ואז שלמישהו יש מקום שהוא חושב שיכול להיות כותרת, אז נגיד סתם אני זוכר ועדה אחת, דיבור על משהו שאולי יפגע בגמחים. אז פתאום הדלת נפתח, גפני מתפרץ קדימה, זורק 2 משפטים לציטוט על הנושא הזה, חוזר אחורה והולך לעשות משהו אחר. יוצא מהחדר? כן. אני נגיד ישבתי בוועדה שעשתה את הרפורמה הזאת של הנשקים, ועדה לביטחון לאומי, זה היה מ-10 בבוקר עד 11 בלילה. ישבנו באמת כל כך הרבה שעות, וכמעט גם בלי הפסקות וזה, וגם המזנון בכנסת נסגר בערב, אי אפשר להיות בכנסת בערב, אין אוכל, פשוט היינו רעבים, הזמנו פיצות. עכשיו, בהתחלה ישבו שם פנינה תמנו כהן, וישבו עוד כל מיני חברי כנסת מיש עתיד, ונתנו הצהרה, כמו שאתה אומר, יצאו. נכון. מי נשארו בסופו של דבר? אני אגיד רק מי נשארו, אני לא אגיד מי יצאו, וזה, תבדקו לבד מי החברים בוועדה לביטחון לאומי. היה כמובן את היושב ראש, את פוגל, היה את צבי סוכות בא והלך, כן. למרות שהנושא חשוב לו, מיצהר וזה, בסדר. היה עמית הלוי נשאר כל הזמן, שמחה רוטמן, שהוא בכלל לא חבר ועדה. הוא בכלל חבר ועדה. הוא יושב ראש ועדת חוק חוקה ומשפט, היה 100% מהזמן, וממש סוג של ניהל את הדיון, כי הוא משפטן והוא מבין בזה וזה. היה שם עד 10 בלילה, זה באמת, אני אומר, שפו ענק לשמחה רוטמן, אז עמית הלוי זה, ומי עוד היה? אני לא זוכר. זהו, ויש עוד איזה 5-6 חברי ועדה. שמה שאתה מספר... הם לא היו. אני עובד עם הרבה חבר'ה... ארי קלנר, היה גם עד הסוף, סליחה. מה שאתה מספר,
זה מה שאתה רואה בכל ועדה. אני עובד עם מלא החבר'ה צעירים עכשיו שבאים והקימו ארגונים ומתקדמים למנהיגות, והם באים לראשונה לוועדות כנסת מאז תחילת המלחמה, כדי בעיקר בנושא הגיוס, אבל גם בכמה נושאים אחרים, והם חוזרים והם מופתעים, האנשים לא היו, לא אכפת להם, אמרתי להם, זה כל ועדה, בכל נושא זה ככה, ואז אני שואל, למה משלמים לחבר הכנסת האלה? אם בן אדם לא בא לעבודה, אם אתה עכשיו עובד במפעל, בתנובה, לא יודע מה, או אתה עובד בחברת הייטק, ואתה מחליט, אני 30, 40, אולי 70% מהזמן לא בא לעבודה. אבל במשרות אמון זה קצת אחרת. אבל במשרת אמון, כשמישהו עכשיו עובד אצלך ועובד מרחוק, עובד באיזה משרת אמון, אתה אומר, העיקר get the work done. הייתי מנכ"ל של חברה ציבורית, היו לי סמנכ"לים בחברה, כולם במשרות אמון, ושהיה לי ישיבת הנהלה, כן, אם אני עושה ישיבת הנהלה, לדבר על משהו חשוב לחברה, אם סמנכ"לים לא מופיעים לישיבה? לא, זה קו אדום. אז בסדר, אבל אתה חבר כנסת שמונית להיות חבר בוועדה, כן? אני לא מדבר איתך על צעקות במליאת הכנסת, אני אומר ועדה שאמורה לקבל החלטות עכשיו על חוק או תקנה שתיכנס ותשפיע על כולנו, ואתה לא בא לזה, אז אתה לא עושה את העבודה שלך. יש בעיה אולי יותר גדולה, שנגיד בוועדה של ביטחון לאומי אני מבין יותר מאשר שאר הדברים, אבל אני באתי, ספרתי ראשים, אמרתי, יש לנו פה את אריאל קלנר, ויש לנו את עמית הלוי, ויש לנו את צבי סוכות, וואלה, חבר'ה שבאמת מאוד רוצים להרחיב נשקים. והיועץ המשפטי בוועדה מתנגד, וזה, דבר ראשון, הם לא אמורים לספור אותם, כי הכנסת יכולה לחוקק בעצמה. היא לא צריכה להיות משפטי, אפשר תכף לדרוס אותו. וגם הם לא אמרו קו אדום, הם אמרו, אנחנו לא בעד. בסדר, אבל הם לא אמרו, עד אם הדבר הזה עובר, זה לא בגיץ, ולא נגן, וזה לא קשור. ואמרתי, רגע, ניגשתי לאותם חברי כנסת, אני לא אגיד בדיוק מי, אבל כן, מהשלושה האלה. אמרתי להם, יש לנו רוב בוועדה. אז מה אם פוגל, בגלל בהוראת בן גביר, לא בדיוק רוצה לקדם פה את הדברים, נגיד מונע את הרפורמה המשמעותית של לתת נשק לכל יוצא צבא. לא רק תעודת לוחם, ולא רק בין התאריכים האלה והאלה. אמרו, אבל היחידי שיכול להכניס משהו לתוך התקנות, זה פוגל. לא, אנחנו לא יכולים. אז אני מבין, באמת, אני מבין למה פנינה, יש לפיד יצאה מהחדר. כי היא לא יכולה להשפיע בשום דרך. היא אומרת, ממילא פה הדבר הזה יעבור. אני ממילא במיעוט. אין שום סיבה. עכשיו אתה מסביר את הכישלון ואת הריקבון של המערכת, ולכן אני אומר פה גם את הכללים של ההתנהלות של הכנסת עצמה. אבל זה מתחיל מאיך המנהיגים מתנהלים. כי מה היה, בוא ניקח את נושא הנשק, כן? מה לטעמי, ואני חושב שלטעם רוב אזרחי ישראל היה צריך לקרות. היה צריך לבוא שר לביטחון פנים, ואני שם את השם בצד שנייה, כי זה לא משנה מי היה באותו רגע שר ביטחון פנים. לא משנה אם זה בן גביר, נכון. או מישהו אחר. או דיכטר. ומי שהיה בתפקיד הזה בתחילת המלחמה, היה אמור לבוא ולהגיד, יש לנו סכנה ממשית בגבולות שלנו, אין לנו כוננות כמו שצריך, יש לנו סכנה ממשית בתוך המדינה. גם בכפר סבא. אנחנו צריכים לחמש את כולם, ועכשיו אנחנו מארגנים מבצע, עוד שבועיים מחלקים נשק ארוך לכל היישובים, מחלקים נשק קצר לכל מי שצריך אותו, עושים איזושהי בדיקה פשטנית להיות שאנשים לא פסיכיים, וזהו. היה צריך להגיד, ולא מעניין אותי כל מה שאתם אומרים, ובואו עכשיו ניישם את זה. עכשיו, אם עכשיו היו מעלים את מה שאמרתי להצבעה לאומית, היו עושים משאל עם על הנושא הזה, 90% היה לוחצים בעד. אבל המערכת עוצרת זה. בא היועץ המשפטי, אמרו, לא עושים את זה ככה, קודם כל צריך להקים תת ועדה לוועדה, שתחשוב אם כדאי להמליץ על הדבר הזה, ואיך מקימים את התת ועדה, הולכים ליועץ המשפטי של 3 משרדים, מתייעצים איתם איך להקים את הוועדה, כן? וזה מה שקורה, ואז איך בוחרים את חברי הוועדה. ממנים את אפרים קישון לתסריטאי של כל הדבר. ואז יש לך מצב שזה נשמע ניצחון אדיר, וזה באמת ניצחון אדיר בממדים של מה אנשים יכולים לעשות, ששינו את התבחינים שעכשיו יותר אנשים יכולים לקבל נשק, אבל עדיין... לא כל כך הרבה. קצת, אבל נכון, אבל עדיין... עוד 300,000. עולים חדשים, יש לך עשרות אלפי כאלה. הם צריכים להמתין 3 שנים. כן, לא יכולים לקבל נשק. אז מה, אז מישהו... דרך אגב, אני דיברתי עם הרבה אנשים, הפודקאסט הזה בגלל שהוא מעודד נשק הרבה, אז אני מקבל הרבה אימיילים, אנשים מקנדה, מארצות הברית, אומרים לי, יש לי נשק, יש לי אפילו כמה נשקים בבית, איך אני עושה את המליאה? אמרתי לו, אתה לא יכול לעשות את המליאה, תמכור אותם, תגיע לארץ, יעברו 2-3, הוא אפילו לא יכול לגייר את הנשק, הוא לא יכול להגיד, אוקיי, אני מפקיד את זה פה במטווח, עד שיעבור 2 שלי, 3 שנים, ואז אני יוצא אותו. לא. יהודי בניו ג'רזי החזיק 2 כלי נשק בבית שלו 30 שנה להגנה עצמית. כל שנה,
כל שנה, ולפעמים כל שבוע, הלך למטווח השכונתי והתאמן עם האקדח שלו. כן, יש מצב שהוא אפילו יודע להפעיל את האקדח הזה יותר טוב מיוצא גולני כמוני, אוקיי? הוא עולה לארץ, סקריפט אוף ארמס. אומרים לו, בניו ג'רזי יכלת להחזיק נשק כדי להגן על עצמך, אבל במדינת היהודים אתה לא יכול להחזיק נשק. הזוי. עכשיו ברור שזה הזוי. למה זה לא קורה? כי המבנה הרקוב הזה של הפוליטיקה, גם אם היה בא לך בן גביר ומציע את הדבר הזה, מיד יגידו, בגלל שזה בן גביר או בגלל שזה ימין, לא בגלל שאנשים חולקים על הדעה, זה בלתי אפשרי, זה לא יכול להיות, והפקידות מתלהמת על זה ומתחילה לתת סיבות למה זה יכול להיות, וזה נתקע, ולכן גם לא מעלים את זה מלכתחילה, הפוליטיקאי, כי הוא מבין שאין לו סיכוי, והוא מזמן הרים את הידיים, לא הוא ספציפי בן גביר, אבל כל אחד מהם ביכולת לעשות שינוי. לכן אני אומר, רק חדש, תיקח, לא יודע, סתם דוגמה, אודליה קדמי, כן, שהזכרנו אותה לפני כן, האישה מדהימה שדחפה את הנושא של תבחיני הנשק. במיוחד לנשים. נכון, לנשים. אז אודליה לא שאלה מה מותר בוועדה, מה אסור בוועדה. היא באה ואמרה, זה ברור לכולם שאישה שהיא בבית, שבעלה יצא למילואים, היא צריכה נשק במצב הזה, ובואו נשנה את זה. היא נתקעה בבירוקרטיה ובפוליטיקה ודחפה כמה שהיא יכולה, אבל היא השתמשה בשכל הישר, לא בשאלה של מה זה ימין ושמאל, בסוף היא הצליחה. כן, בסוף היא העבירה את זה לפני שבועיים. הצלחה מדהימה בשביל אודליה, אבל הצלחה קטנה בשביל המדינה, כי מה שהיו צריכים לעשות זה להגיע מצב שכל אישה בישראל שרוצה יכולה לקבל, לעשות מטווח, לוודא שהיא לא פסיכית ולתת לה נשק. ואנשים גם, אני חושב, לא משתמשות בנשק באופן פלילי. אני לא יודע אם אי פעם בתולדות המדינה, אישה שהיה לה רישיון נשק, השתמשה בו באופן פלילי או אסור. כן. אפילו פעם אחת. נגיד השנה, גברים, אז נרצחה אישה אחת בלבד כל השנה בנשק פרטי ברישיון. זהו, זאת אומרת, הרבה מאוד מקרים של פיגועים נמנעו. מקרה אחד, בסדר, דרך אגב, יכול להיות שאם לא היה לו נשק, הוא היה רוצח את אותה אישה עם פטיש, עם מברג, עם סכין, אנחנו לא יודעים. אבל הסטטיסטיקה מדברת לטובת הדבר הזה. בוא נחזור רגע באמת לסיפור האישי שלך. מה הוביל אותך בעצם לפעול בשיטות שאתה פועל כיום, של להגיד אנשים ביחד וזה, מהתחום המקצועי? לפני 21 שנה, בער בי דחף יזמי. אני רציתי להקים עסק ולא לא ידעתי באיזה... היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו. אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס. כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על המשמעות פלוס, כאן למטה, ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם. צרכנים, לעסקים קטנים ובינוניים, כי זה מייצר תחרות. ואז הסתכלתי על